קינים זה מגרד ולא נעים, והמאבק בהן יכול להיות קשה. אבל חכו רגע, יש לנו משהו חדש להראות לכם. חדש, ריזלט סטופ, משמיד קינים וביצי קינים בטכנולוגיית עץ הנים. מחקר מעבדה בדק והוכיח, ריזלט סטופ משמיד קינים וביצי קינים ביעילות של 99%. ריזלט סטופ אינו מחייב סירוק, אינו שומני, נשטף בקלות ומשמיד את הקינים וביצי הקינים בטיפול אחד בלבד. איך זה עובד? החומר הפעיל בריזלט סטופ מכיל תמצית טבעית המופקת מעצנים. תמצית זו מציפה את מערכת הנשימה של הקינה, חודרת גם לביצי הקינים וחונקת אותן בטיפול אחד. אז מהיום משמידים את הקינים ואת ביצי הקינים עם ריזלט סטופ.